היום אין לנו הרבה זמן, אנחנו צריכים להתמקד היום בזוהר חזק מאוד. הזמן שעומד אצלנו הוא קצר מאוד. אנחנו צריכים היום להוציא את מירב התועלת. יש לנו הרבה מה לדבר, חזק חזק בעניין הקטורת. זה היום בעזרת השם, אז נתחיל מיד את הזוהר. בינו עמדנו אלוהינו עלינו מעשה עדינו כונן עלינו מעשה עדינו כוננהו אמר ביצחק באו הם הכתיב ויאמר משה אהרון קח את המחתה ותן עליה אש ועל המזבח ושים כתורת אמר לי אהרון למה? אמר לי כי יצא קצב מלפני אדוני אחר הנגף מה כתיב? וירוץ אל תוך הקהל והנה אחר הנגף בעם וכתיב יעמוד בין המתים ובין החיים ותעצה למגפה ולא יכין מלאכה למחבלה לשלטה ונתבטלה מותנה כי גם נדע כתורת כל מה דערך במותננה כצליק ההוא עמודה מהו מעלי עשן הווה מברר ליבי בבריר ולמפרח למראה ועבר מנזו עמד יצר הרע לא עבר אלא ליבה חדה לקובל אבוה דבשמיה בגנקטורת תביר ודיצר הרע איהו ודאי וכל סטרין וכמד יציץ אבא קיים על ניסה ופקטורת דלת לרמילה בעלמה למדבר לסיטרה אחרה בר כתורת תחזה מה כתיב קח את המחתה ותן עליה אש ועל המזבח ושים כתורת מה היא טעמה כי יצא הקצף מלפני השם החל הנגף דלת תבירו דהו סטרה בר כתורת דלת לך מילה חביבה דלת לך מילה חביבה כמי קודשה בריחו כתורת וקיימה לבטלה חרשין ומילים אישים מביתה רחב השנה דקטורת דעבדי בלנשה ברוח עובדה הוא מבטל כל שכן כתורת מילה דאג את זה רק קיימה כמי קודשה בריחו דכל מה נסתכל וקרה בכל יומה עובדה דקטורת השתזיף מכל מילים בשיר וחרשין לאלמה מכל פגעים בישין, ומרורה בישה, ומדינה בישה, וממותנה, ולא התעזה כל ההוא יומה, ולהחיץ אותה אחרה לשתה עלה, וצריך לכוון לבבה. אמר רבי שמעון, איבננה שאב, ויד, כמה אילאה היו עבדה דקטורת, כמה קודשה בריחו. אבו נת לכל מילה ומילה מנה, ואבו סלקלי עטרה רשאיו, כתתרה דדהבה. ומאן דשתדל בה? בעין הסתכלה בעובדה דקטורת ויכוון בה בכל יומה יקדחו לקה בעלמה ובעלמה דעתה והסתלה כמותנה מיניה ומעלמה והשתזיב מכל דינים דעי עלמה מסתרין בישין ומדינה דגיהנם ומדינה דמלכו אחרה בהו כתורת כדה וסליק תננה בעמודה כענה וחמיית ונרזה נשמע קדישה פרישה באווירה וסל כלעילה באו עמודה לבטר כמרת יכין קדישין סחרין ומקוסטין עד הסליק בניר ובחדווה וחדה למד אחדה וכשר קשרין לעילה ותתה ואחדה קולה והאוקימנה ודה מחפר על יצר הרע ועל עבודה זרה, להסתרה אחרה והאו כמורה. זה ארוך. אבל כמה שאני רוצה להתחיל לפרש דבר דבר, אם אנחנו נעריך בזה, אין זמן. יש בגמרא שבת, דף פתט. הגמרא אומרת, כשעלה משה רבנו למרום, ביקשו, באו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם, זה דבר ידוע. אמר להם, לקבל את התורה בה. אמרו לו, חמדה גנוזה, תתקעה דורות, קודם שנברא העולם, ואתה מבקש את שינה לבשר ודם? מה קרה? מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו?
אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, חזר אליהם תשובה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מתיירא שמי ישרפוני באהבה שבפיהם. אמר לו, אל תפחד. חזק בכיסא כבודי, ותחזיר להם בתשובה. אתה יותר גדול מהם. הם מעולם היצירה. אתה החזיק בכיסא כבודי, הנשמה שלך מעולם הבריאה. נשמות עם ישראל מתחת כיסא הכבוד, מעולם הבריאה. תחזיק בכיסא כבודי, ואז תחזיר להם תשובה. מה להם כתוב בתורה, אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך בארץ מצרים. אתם הייתם בארץ מצרים? שתעבדתם לפרעו? אתם מלאכים. כתוב בתורה, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. יש לכם יצר הרע? רציחה, נעיפה? יש לכם הדברים הללו? אין לכם. שמעו ממנו את הדברים הללו, כולם הודו לו. מיד הודו לו. הסכימו איתו מילה במילה. ופחדו ממנו, ורצו לתת לו כבוד, כי הקדוש ברוך הוא כעס עליהם. אמרו לו, אתה תקבל מאיתנו מתנות. לקחת מתנות באדם. כל מלאך נתן לו מתנה, למשה רבנו. גם מלאך המוות נתן לו מתנה. לא היה דבר כזה בעולם. תכף אני אגיד לכם למה. נתן לו מתנה. מה המתנה? אמר לו, תדע לך, כשיהיה בעיות בעולם, דבר אחד יש לעשות. מה זה? כתורת. אם אתה רואה שמלאך המוות משתולל, תעשה כתורת, תקרא מעשה הכתורת, תקריב כתורת, אין שום דבר. וזה, מתי השתמש בזה משה רבנו? פרשת השבוע, כשראה את המגפה, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה, זה לקח את זה משה רבנו והשתמש בסגולה הזאת. תדעו לכם, שמשה רבנו, אדם הראשון, רבנו ארי כותב, בליקוטי תורה, בפרשת כתיסה, כותב רבנו ארי, משה רבנו הוא ממש בחינת אדם הראשון. אדם הראשון היה כולל כל הנשמות של העולם. משה רבנו היה כולל כל נשמות ישראל. היו כלולים בו. לכן הוא לא יכל לקחת אישה, רק גיורת. הוא לקח את ציפורה, בת יתרו. אדם הראשון פרש מאשתו 130 שנה. משה רבנו נולד אחרי 130 שנה לאמא שלו. אמא שלו הייתה בת 130 שנה, אז הוא נולד. אדם הראשון אחרי 130 שנה, אלה שפרש הביא את שט, משה רבנו כידוע לכולם הוא גלגול שט. משה שט הפל, ראשי תיבות משה, משה שט הבל. זה משה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, התייעץ עם המלאכים, עם כל העולמות. אמר להם, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. למה הקדוש ברוך הוא התייעץ איתם? הוא צריך אותם? הוא רצה שכולם יהיו איתו שותפים באדם הראשון. למה? אם היא חטאה, כולם יבקשו עליו רחמים. הוא ידע שיש בעיות. האדם הוא נתון בעולם מפסיד. יש לו יצר הרע גדול, תאוות, בעיות, צרות. הוא יכול ליפול לכאן ולכאן. פעם עולה, פעם יורד. יש בעיות. לכן הוא צריך שיהיה לו חלק מכל העולמות. נשמה כלולה מן כל המקומות. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, קשור בעולמות העליונים, בתחתונים. מהמלאכים, כל אחד נתן בו חלק. והוא מחיה את כולם. האדם הוא כלול מכל העולמות. ועל ידי התפילות שלו, והלימוד תורה שלו, והמצוות שלו, הוא מעמיד את כל העולמות. לכן אמר להם, נעשה אדם, וכולם נתנו לו חלק. כל אחד נהיה שותף. ולכן אף אחד לא רוצה שהאדם ילך מן העולם. למה? ברגע שאין בני אדם, אין עולם. הכל עומד על האדם שיושב ועוסק בתורה ומתפלל לפני השם וברך, ועמיד את העולם. רק שניים לא נתנו. סמכמם וסיעתו לא הסכימו. אמרו לקדוש ברוך הוא, מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקדנו, לא צריך אדם. למה הם ידעו? ברגע שיברא אדם, והם יתנו לו כוח משלהם, הוא יברר בירורים, כניצוצי הקדושה,
והוא סמיכמם מתבטל, כל החיות שלו הולכת. לא יהיה לו כוח, לא יהיה לו חיות, הוא נאבד מן העולם. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? הפיל אותו למטה. את עזה ואת כל הסמיכמם, הפיל אותם למטה למטה, שלא ינקו מהקדושה, שלא יהיה להם כוח. הפיל אותם למטה, אבל הם לא ויתרו. הם באו אצל אדם הראשון, היו מקנאים מאוד, והכתיבו את אדם הראשון. שזה הם גרמו לחטא אדם הראשון, עשו, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו, קוטנות אור, זה המעשה הנחש, זה הכל. שזה שם, בקטור, זה גם כמה, נטף, שחלת, חלבנה. זה ראשי תיבות נחש. בסופי תיבות, נטף, פה. שחלת, תף. חלבנה, ה, תפה. תף, פה, זה, יש לפלונית, לסמכמם, תפה מחנות. 485 חיילים, שהם עושים בעיות גדולות. לא משנה. אבל, כשעלה משה רבינו למרום, גם הסמכמם, זה השר הזה, משה רבינו הצליח עליו, בכוח התורה הקדושה, בכוח המעשים שלו, ותפס אותו, ולקח ממנו מתנה בסוף, את הקטורת. זה נתן לו מתנה, אמר לו, תשמע, זה אף אחד בעולם לא יכול לשלוט עליי. אם יש קטורת, אף אחד לא יכול עליי. אז אף אחד, אני לא יכול על אף אחד, אני לא יכול לשלוט בעולם, כשיש קטורת. כל הצרות, באים מהצרה הזאת, שהסמך מהם תופס, מכניס ציפורניים, מכניס ארס, עושה בעיות גדולות. לבטל אותו, אין לך סממן, כמו הקטורת, הוא מוציא את כל הסטרה אחרה. אמר רבי יצחק בוראי מה כתיב. ויאמר משה ואהרון, קח את המחתה ותנה לי האש ועל המזבח, ושים קטורת. אמר לו אהרון, למה? מה העניין? מדוע? אמר לו, כי יצא הקצף. מה כתיב וירוץ לתוך הקהל, והנה יחל הנגף בעם, כתיב ויעמוד בין המתים ובין החיים, תעצר המקפה. תראה מה אומר הזוהר, ולא יכין מלאכה במחבלה לשפעה, ונתבטל מותנה. כי זה נתן לו המלאך בעצמו, לא יכל לשלוט. הנה. והזוהר הוא ממשיך, לא הבאתי את זה פה, אבל הוא אומר, מה כתיב באהרון, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המקפה. אומר הזוהר, דקפית לי למלאך המוות. כפף אותו. דלהכיל לשלטעה כלב, ולא למעבד דינה. סימנדה התמסר בידנה, מסר בידינו. דבכל אתר דקאמר בכוונה עורתה לדיבה, עובדה דקטורת. דלו שלטע מותנה, והוא אתר. לא ישלט מוות באותו מקום, ולא יצזק, גם לא רק שלא ישלט מוות, גם לא יהיה נזק, ולא יחריד שאר עמי ושלטעה על הוא אתר. לא יכולים אומות העולם, שאר אומות העולם, לשלוט על אותו מקום. לא אחמדינג'אד, לא אובמה, לא שום אחד, לא פלסטין, לא אף אחד. ברגע שאומרים כתורת. אנחנו צריכים הרבה הרבה עבודה. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה אומר הזוהר, מה זה הקטורת. בוא נראה, מילה במילה. יש עבודה גדולה. כגוונדה קטורת. אומר הזוהר, שם הוא מדבר על הציץ של הכהן גדול, אומר אותו דבר זה הקטורת. כל מן דערך באות תננה, מי שמריח באותו עשן של הקטורת, כצדיק ההוא מודע מההוא מעלה עשן, כשעולה אותו עמוד נקרא עשב מעלה עשן היה, שמים בקטורת, עשב נקרא מעלה עשן כלשהו, שמים מעלה עשן טיפה, וזה היה נותן לאותו עמוד של הקטורת לעלות, לא לזוז, יבואו כל הרוחות שבעולם, הוא לא זז, הוא עולה ככה, ישר, כמו עמוד אחד. היה מתאמר ועולה כמקל, עד שמגיע לתקרה ואז הוא יורד בכותלים. וזה הריח, אבא מברר לליבה, בברירו למפרח למראה. שמריח אותו,
מברך דיבו של האדם, שיהיה זך וטהור, לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת. ועבר מיני זוהמה, דייצר הרע. מעביר ממנו יזמה של יצר הרע, את הסמכמם, שזה הוא לא רצה לתת את זה לאדם הראשון, חלק. ולהבה לאלה ליבה חדה, לקובל אבו הדי בשמיה. אינו אלי לב אחד, להבינו שבשמיים. בגין, דקטורת, תביאו דייצר הרע איהו. דקטורת שובר את יצר הרע, אומר רבי שמעון. ודאי, בכל סתרים, בכל הצדדים. וחמד הציצה והקאים על ניסה, כמו שהציץ היה עומד על נס, כל מי שהיה מסתכל בו היה חוזר בתשובה, ניסה נס גדול. מי שהיה מסתכל בציץ של הכהן גדול, עושה תשובה. אף כתורת! מי שמריח בא, חוזר בתשובה. דלת לך מילה בעלמה, למדבר ללסיטה אחרה בר כתורת. אין לך דבר בעולם ששובר את יצר הרע כמו הכתורת. אין. אין דבר כזה. אין. בעולם אין דבר כזה. תחזה, מה כתיב? נמשיך לזוהר. קח את המחתה ותן עליה עש ועל המזבח ושים כתורת. הנה זה אצלנו, זה פרשת שבוע. מה היא טעמה? אומר רבי שמעון. כי יצא הכסף לפני השם אחרי הנגב. דעלה תבירו. תראה מה הוא אומר. דעהו סתרה אחרה בר כתורת. אין. כוח לשבור יצר הרע. דלית לך מילה חביבה כמקודש ברוך הוא כתורת. אין לך דבר חביב לפני הקדוש ברוך הוא כמו הכתורת. וקיימה, שימו לב חזק. וקיימה לבטלה. חרשים! כשפים. מלבשים! מביתה. דברים רעים מן הבית. רחב והשנה דקטורת, דעבדה בננשה, הריח ועשן, בהו עובדה אי הוא מבטל. כשכן כתורת, אם אדם סתם בבית שלו עושה איזה ריח של כתורת, כל הסדרה אחרי שיש בבית הולך. כשכן הכתורת שהיה בבית המקדש. תראה מה אומר עוד רבי שמעון ברוך הוא. זה דבר מבהיל. מילה דה גזרה קיימה, כמי קודשה בריחו. גזרה לפני השם ברך. כל מן להסתכל וקרא בכל יומה הובדה דקטורת, שמסתכל, מתבונן, וקורא בכל יום מעשה הכתורת, השתזיף מכל מילים בישין וחרשין דעלמה, מכל דברים רעים וכשפים שבעולם. ומכל פגעים בישין. יש פגעים רעים. פגע וברח. כל מיני פגעים או אנשים רעים. ומהרהורה בישה. הרהורים רעים. מדינה בישה. ממותנה. תשמעו. ולא יתזק כל ההוא יומה. לא ינזק כל אותו יום. מי פתי? רואה מה אומר לך רבי שמעון. ולא ייקח לו כל יום חוברת של רבי שמעון בר יוחאי של הקטורת. מי פתי? לא הולך כל יום לקחת לו חוברת של קטורת וגם מעשה הקורבנות, שאני אגיד לכם על זה בקיצור. זה הדבר הכי גדול, מי יכול לומר על זה מילה אחת? ופה בחוברת, שמנו בה גם פירוש קל, מאוד מאוד, שאדם מתבונן, כל כך יאהב את זה, זה לילד קטן מתאים, שיבין את הקטורת, ואז האדם קורא את זה כל יום, איזה שמחה, וזה בדף הכי יפה שיש בעולם, שאדם לא יגיד, זה לא יפה לי, אני רוצה ליהנות מה שאני קורא. אין אדם בעולם, עכשיו התפסנו 100,000 כזה. 100,000. כבר הזל מחולק. זה בא פרשת השבוע, אני לא חשבתי אמת לדבר על זה. כי זה כבר דבר מפורסם אצלי. אבל בכל זאת זה אש. אין דבר כזה שאדם כל יום הוא עומד באיזה מקום, הולך באיזה מקום, יקרא את הכתורת. הוא אומר, לא ינזק כל אותו יום. תכף תראו איך זה גם כסגולה לעשירות. כל אדם רוצה לא להינזק, כל אדם רוצה שלא יש לו עין הרע, לא רוצה כשפים, לא רוצה יצר הרע שיחדיא אותו. כל אדם רוצה הרבה דברים. כל הדברים זה רבי שמעון בר יוחאי אומר זה פה. רבי שמעון מעיד על עצמו כל ימיים באחד כתרה את קטר נבי בקודשא בריחו. הוא אומר, הייתי קשור באחד, הלשון שלו, באחד כתרה את קטר נבי בקודשא בריחו. אני מעיד עליי, הייתי קשור לקדוש ברוך הוא בנפש.
מה זה כתרה? למה לא יש עונית כזה? כתרה בארמית זה קשר, כתורת זה קשר. כנראה רבי שמעון בר יוחאי אומר, דע לך, אתה רוצה להתקשר חזק לקדוש ברוך הוא, זה כתורת. באחד כתרת כתרה נביא בקודש הבריחו. זה כוח גדול, הכתורת. ואני אומר, רבי שמעון אומר, מדינה בישה, ממותנה, לא יתזק לו יומה. די לא יחיץ את האחרה לשלטר עלי, ויצריך דיכוון בה. אמר רבי שמעון, תראה מה שאומר. אי בן אל השב, הוא ידע כמה אלהי עובדה דקטורת, כמה קודש הבריחו. מה יודעים בני אדם כמה חשוב ועליון מעשה הכתורת לפני הקדוש ברוך הוא? אבונת לי כל מילה ומילה מיני, ואבוסל כלי עטרה על רשעיו. לוקחים כל מילה ומילה של, של הכתורת, שמים אותו עטרה, כתר על ראשם. כתר! ככתרד את אהבה! לא סתם כתר, כתר של זהב. ומנדי השתדל בה, עוסק באמירתה, בעיל הסתכלה בעובדה דקטורת. ויחבל בה! בכל יומה, יתליחו לקה בעלמה ובעלמה דעתה. יש לו חלק בעולם הזה, בעולם הבא. שמע מה אומר? והסתלק מותן המיני, ומעלמה. מסתלק המוות ממנו ומהעולם. וישתזיף מכל דינים בעלמה. מסתרית בישית, מדינה דגיינם, מדינה דמלכו אחרה, והוא כתורת. מי שרואה את המילים האלה, מה יגיד? מה, אני רוצה תשובה על זה. רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מעמיד כל העולם כולו, הוא אומר לך, נשמע, מה אני אומר לך? תאמר כל יום כתורת, ותדע לך מה זה עושה. הוא אומר גם, תבין מה שאתה קורא. יש לכם פה בחוברת הזאת, פירוש כל כך יפה מה זה הכתורת. אני לא אומר לכם, תבינו, אם אתם תבינו מה אומר רב הארי, הרשש מה סידר בסידורים, זה קל, זה לא קשה. סודות, תבינו למה זה כל כך הכתורת יש למעלה. כי כל מילה בכתורת יש בסוד. הצורי, הציפורן, החל בינה. יש בזה סוד. כל מילה היא מוציאה מהשבי הרבה ניצוצי קדושה. כל מילה. יש בה כוונה אדירה. אדירה.